הירח, בואו נדבר על הירח קצת לפני שנציץ בו דרך הטלסקופ. אז מהו הירח? הירח הוא לוויין טבעי של כדור הארץ. הירח הוא אחד מתוך מאות ירחים במערכת השמש, לכדור הארץ יש ירח אחד, אבל לצדק למשל יש 78 ירחים, למאדים יש שני ירחים, לשבתאי גם יש כמה עשרות ירחים, וגם לכוכבי לכת אחרים יש הרבה ירחים. לנו יש ירח יחיד. הירח מקיף את כדור הארץ במרחק ממוצע של 384 אלף קילומטר. זאת אומרת, כדי להגיע לירח צריך לטוס למרחק של 384 אלף קילומטרים. קוטר הירח הוא 3,468 קילומטר, זה בערך רבע מהקוטר של כדור הארץ. איך הירח נוצר? אז למרות שכבר נחתנו על הירח לפני 51 שנה, ואפילו הבאנו משם סלעים, התשובה על כך היא שאנחנו לא בטוחים. מה שאנחנו חושבים כרגע, וזה כנראה הדבר הכי נכון שאנחנו יודעים כרגע, זה שהירח עשוי מחומר שנקרא מכדור הארץ לפני כ-4 מיליארד שנה. כדור הארץ בזמן הזה עוד היה חם, הוא היה מין איזה גוש של לבה או חומר קצת פחות נוזלי מלבה, אבל חם מאוד, וגוף שמימי גדול בגודל של מאדים פגע בו, ומתוצאה מהפגיעה הזאת הוא קרא מכדור הארץ כמות חומר שהתגבשה לכדי איזשהו גוף עגול, ונכנסה למסלול סביב כדור הארץ, וככה בעצם נוצר הירח. ממה בנו הירח? אז יש לנו כאן איזושהי דיאגרמה שמסבירה פחות או יותר. לירח יש קרום, כמו שבו על הקשה של הלחם, והקרום הזה רוביו כ-70 קילומטר. אחר כך יש את המעטה, שזה רוב החומר שנמצא בירח, והוא חומר היום שנמצא במצב מוצק, פעם בזמן הוא היה חומר במצב נוזלי, ובפנים יש לנו את הגרעין של הירח, הליבה של הירח, שגודלה כ-350-450 קילומטר, שהיא במצב מוצק ונוזלי, ויכול להיות שאפילו חלק מהנה עדיין חם, אבל זה ממש ממש בתוך הירח באמצע. פעם, לפני מיליארדי שנים, חלק ניכר מהמעטה, חומר הירוק, היה נוזלי, והיו הרבה הרי געש פעילים, החומר הנוזלי הזה היה יוצא מתוך הרי הרגש האלה, ויצר את ההרים ואת החלק מהמכתשים ואת הימות, וזה האזורים הקהים האלה. בשלושה מיליארד השנים האחרונות הירח הוקר וכמעט ולא השתנה מאז. מהירח אין אטמוספירה, אין אוויר על הירח, ולכן גם השמיים של הירח, גם שהשמש זורחת, הם שמיים שחורים. ביום שהשמש זורחת ומאירה על הירח אז חם מאוד, בערך 130 מעלות, בלילה שהשמש לא מאירה על הירח אז קר מאוד, מינוס 190 מעלות, וכוח המשיכה על הירח הוא קטן פי 6, מהכוח המשיכה של כדור הארץ, זאת אומרת שאנחנו יכולים לקפוץ שם הרבה יותר גבוה מכדור הארץ, וגם למרחק הרבה יותר גדול. מי שרואים בתמונה זה את האסטרונאוט צ'רלי דיוק, שעומד על קרקע הירח ליד מכתש, מכתש קטן יחסית לירח, וכאן ברקע אנחנו רואים את המכונית ששימשה את האסטרונאוטים לתנועה על פני הירח. על הירח חוץ ממכתשים יש גם הרים, כאן אנחנו רואים שרשרת של הרים, חלקם הרים גבוהים יחסית שמגיעים לגובה של 7.2 קילומטר, 7,200 מטר, זאת שרשרת הרים שצילמתי דרך הטלסקופ שלי, זה השרשרת הרים הזאת נקראת הרי האפנינים, והגובה שלה הוא 5,400 מטר, זה גם הרים די גבוהים, אנחנו קשה לנו לראות את הגובה כי אנחנו מסתכלים ממש מעליהם, ואנחנו יכולים לראות את הצל שמפילים כאן, ולהבין שמדובר בהרים גבוהים. התופעה הבולטת ביותר על הירח אלה המכתשים שלו, רוב המכתשים על הירח הם מכתשים שנוצרו מפגיעה של גופים חיצוניים על אדמת הירח. כאמור, לירח אין אטמוספירה ולכן אין לו משהו שיגן, וגוף שנמצא במסלול שייכנס בירח
פשוט פוגע בו ויוצר מכתש. חלק קטן מהמכתשים הם לאות של הרי געש קדומים. קוטר המכתשים נע בין עשרות קילומטרים ועד למאה קילומטרים, זה מכתשים גדולים יחסית, ולפעמים נוצרים נתזים מהפגיעה של הגופים החיצוניים בפני הירח, אז חוץ מזה שהם יוצרים מכתשים, הם יוצרים את הנתזים האלה, זה הקווים האלה שאתם רואים, והנתזים האלה הם אורכם לפעמים מאות רבות של קילומטרים. על הירח, מי שיסתכל בו אפילו לא צריך טלסקופ, אז תוכלו לראות שהירח עשוי מאזורים בהירים יחסית, ושם יש הרבה מכתשים, ויש לו גם אזורים קהים יחסית, שהם אזורים שטוחים, כמעט ואין בהם מכתשים, ואלה נקראות הימות. זה לא שיש שם מים ואין שם ים, אבל במקומות האלה יצא החומר שהיה בתוך הירח, הוא יצא בתור לבה החוצה והתקשה, ולכן הן די שטוחות הימות האלה, והן נקראות ימות, ויש להן כל מיני שמות שאנחנו בני האנוש נתנו להן מדי פעם. הצד האפל של הירח, אז בואו נסביר קצת המושג הזה, ואולי נסביר גם למה הוא קצת מוטעה. הירח, חוץ מזה שהוא מקיף את כדור הארץ, הוא מסתובב גם סביב עצמו. הירח מקיף את כדור הארץ בתקופה של חודש עברי, שזה בערך 4 שבועות, ובזמן הזה הוא גם עושה סיבוב סביב עצמו, שזה סיבוב עצמי מאוד לאט. כדור הארץ למשל משלים סביב עצמו, את הסיבוב סביב עצמו ב-24 שעות, יממה, הירח זה לוקח לו בדיוק אותו זמן שלוקח לו להקיף את כדור הארץ, ולכן אם תנעצו פעם ניסוי כזה עם שני כדורים ושני גדלים שונים, רק צד אחד של הירח פונה תמיד לכדור הארץ. את הצד השני אנחנו לא רואים. אז יותר נכון לקרוא לו הצד הנסתר, משום שהוא לא באמת צד אפל, והשמש מהירה עליו, כמו שהיא גם מהירה על הצד שאנחנו רואים, אז הוא נקרא יותר הצד הנסתר ולא הצד האפל, וגם עליו יש מכתשים, כפי שאתם רואים את הצילום הזה, משנות ה-60 התחילו חלליות לא מאוישות, ובסוף שנות ה-60 כבר חלליות מאוישות, לטוס סביב הירח ויצלם, גם את הצד האפל, וזה צילום של הצד הנסתר שלו. בשנת 1972 הייתה להקת רוק שנקראה פינק פלויד, שהוציאה תקליט מאוד מוצלח, שנקרא הצד האפל של הירח, חושב שהמבוגרים שמקשיבים יודעים על מה אני מדבר, וזאת העטיפה שלו, זה אחד התקליטים המוצלחים ביותר של המאה ה-20. זהו, זה מה שאני לספר על הירח, ונעבור לתצפית דרך הטלסקופ. אז הנה אני מבקש לשתף את המסך.